רוצים להרשים את הלקוחות שלכם באמצעות גרפיקה וטקסט מעניינים? השתמשו במודעות תמונה כדי ללחוד את תשומת הלב של אנשים בזמן שהם גולשים באתרים ברשת המדיה של גוגל, אוסף של אתרים שבהם ניתן להציג את המודעות שלכם. בסרטון זה תלמדו כיצד ליצור במהירות מודעות תמונה בגדלים שונים על סמך התוכן מהאתר שלכם. לאחר כניסה אל AdWords, בחרו במסע הפרסום שבו תרצו ליצור את מודעות התמונה. מודעות תמונה יכולות להופיע ברשת המדיה בלבד, לכן הקפידו לבחור במסע פרסום מסוג רשת המדיה בלבד או רשת החיפוש עם בחירת תצוגה. בחרו בכרטיסייה מודעות. לחצו על פלוס מודעה ולאחר מכן על מודעת תמונה. לחצו על סמל העיפרון והזינו את כתובת האתר שלכם. לחצו על צור מודעה. נתחיל לסרוק את האתר שלכם כדי למצוא בו תמונות ולהציע רעיונות למודעות שמתוכם תוכלו לבחור. בדף בדוק רעיונות למודעות, כללו למטה לעיון ברעיונות שלנו למודעות. לחצו על להצג את כל הגרסאות. כעת תוכלו לראות תצוגה מקדימה של המודעה שלכם בכל הגדלים הזמינים של המודעה. הגודל והעיצוב של המודעה נקבעים בהתאם להנחיות שלנו. בטלו את סימון התיבות של גדלים שאינם מציגים כהלכה את תוכן המודעה שלכם. לאחר מכן לחצו על אשר. הקפידו לבחור בקבוצת המודעות שבה תרצו לשמור את המודעה. כדי לערוך את המודעה שלכם, לחצו על עדכן רעיונות. לסיום, לחצו על שמור. כעת, אתם יודעים כיצד ליצור מודעות תמונה בגדלים שונים, אז היכנסו אל AdWords כדי ליצור מודעת תמונה משלכם. למידע נוסף על פורמטים של מודעות, בקרו במרכז העזרה של AdWords.